שלום וברוכים השבים לקו ההגנה. היום אנחנו צוללים לתיקון החקיקה הטרי לחוק איסור שהייה וישיבה בישראל שלא כדין, או כמו שכולנו מכירים אותו, חוק השב"ח. כן, תיקון שנכנס לתוקף ממש לאחרונה באמצע יולי 2025. והוא מביא איתו כמה החמרות די משמעותיות שמשפיעות ישירות על העבודה שלנו כסניגורים ציבוריים. בדיוק. אז ננסה להבין מה בדיוק השתנה. ובעיקר, איך אנחנו אמורים להתמודד עם זה בבית המשפט. אוקיי, אז בוא נתחיל בשינויים עצמם. אז ככה, התיקון מחמיר בכמה כיוונים, בעיקר כלפי מי שנכנס לישראל מהאזור או דרך האזור. קודם כל, העונש המרבי, כן. העונש על כניסה או שהייה שלא כדין, הוא הוכפל. הוא קפץ משנה לשנתיים מאסר. שנתיים. אבל, וזו נקודה סופר קריטית לטיעונים שלנו, סופר קריטית. אוקיי. חשוב לזכור שתוך כדי הדיונים בכנסת, ההצעה שהייתה על השולחן, לקבוע עונש מינימום בנוסחים הראשונים, ההצעה הזו הוסרה. היא לא נכנסה לחוק הסופי. זאת אומרת, התקרה עלתה, אבל המחוקק ממש בחר שלא לקבוע רצפה. אוקיי? זה חשוב. מה עוד? נכון. דבר שני, כנס מינימום. נקבע כנס מינימלי שהוא חובה. הטווח הוא בין 10,000 ל-40,000 ש"ח. זה סכום רציני. מאוד. אבל גם פה, כמו שאמרנו קודם, יש פתח. החוק מאפשר לבית המשפט לסטות מהמינימום הזה, אם הוא מצא טעמים מיוחדים שירשמו. טעמים מיוחדים? נחזור לזה בטח? כן, נדבר על זה. ושלישית, חילוט רכוש. נוספה סמכות לחלט רכוש שנתפס אצל הנאשם. ופה יש חזקה. חזקה שהיא קצת בעייתית לדעתי. מה היא אומרת? היא קובעת שכסף מזומן שנתפס אצל חשוד, זה אוטומטית נחשב כשכר עבירה או כאמצעי לביצוע העבירה. אלא אם הוא הצליח להוכיח אחרת. וואו, זה היפוך נטל די רציני. לגמרי, וגם פה אפשר לסתור את החזקה הזו או להימנע מחילוט אם יש טעמים מיוחדים. אותו מונח מפתח. ויש גם השלכה מינהלית, נכון? לא רק פלילית. בהחלט. מי שהורשע בעבירה הזו של כניסה או שהייה מהאזור, הוא צפוי למניעה אוטומטית, הוא לא יוכל לקבל היתרי שהייה או ישיבה בישראל למשך 10 שנים. 10 שנים? כן. וגם כאן זה כפוף לחריג של טעמים מיוחדים. אוקיי. אז זה מביא אותנו לליבת העניין של הסנגוריה. דיברנו על זה שהעונש המרבי הוכפל לשנתיים. האם זה אוטומטית אומר שכל מתחם העונש ההולם צריך לזוז למעלה? איך אנחנו טוענים נגד הנטייה הזו? זאת בדיוק השאלה המרכזית. ועמדת הסנגוריה, שצריך להילחם עליה בכל תיק ותיק, היא שההחמרה בעונש המרבי לא אמורה לשנות את התחתית של המתחם. המתחם המוכר לנו מהפסיקה, גם אם הוא קצת הוחמר אחרי המלחמה, התחתית לא אמורה לזוז בגלל התיקון הזה. אוקיי, והטיעון המרכזי הוא מה שאמרת קודם, על עונש המינימום. בדיוק. הטיעון הכי חזק הוא שהסרת ההצעה על עונש מינימום היא הסדר שלילי. זאת אומרת, המחוקק שקל את זה והחליט במודע שלא לקבוע רף תחתון. אז המסר הוא, אל תיתנו להכפלת המקסימום לבלבל אתכם, נקודת הפתיחה לא חייבת להשתנות. המאבק הוא על שמירת הרף התחתון שהיה קיים. אילו עוד נימוקים יש לנו? יש עוד כמה נימוקים טובים. קודם כל, העלאה גורפת של תחתית המתחם היא פשוט סותרת את עקרון הענישה האינדיבידואלית. העיקרון הזה מחייב אותנו להסתכל על הנאשם הספציפי, על הנסיבות שלו. נכון. ובמיוחד בעבירות שב"ח, שהמניע המרכזי הוא כמעט תמיד דוחק כלכלי, רצון לפרנס משפחה. וצריך להתחשב בזה. בוודאי. נימוק שני, אפשר וצריך להזכיר את ההקלות שהמדינה עצמה נתנה במדיניות האכיפה מפברואר 25, כלפי אוכלוסיות מסוימות. כמו מבוגרים או מי שהיו להם היתרים בעבר. בדיוק. המדינה הכירה אז בצורך בגמישות, גם בגלל הצפיפות בבתי הסוהר אגב, וגם בגלל הערכת סיכון נמוכה יותר. זה מראה שלא כל מקרה דורש אוטומטית החמרה. יש בזה היגיון. ומה לגבי ההיגיון הפנימי של החוק עצמו? אז זה הנימוק השלישי. אפשר לטעון שהכפלת העונש המרבי נועדה לתת כלים למקרים הקשים באמת. למשל, מישהו שנכנס לישראל כדי לבצע פה עבירות פליליות חמורות אחרות, זה לא נועד להחמיר באופן אוטומטי וגורף עם כל מי שנתפס עובד בלי היתר כי הוא צריך את הכסף. ואפשר גם להשוות לעבירות אחרות. בהחלט, יש הרבה עבירות שהעונש המרבי עליהן הוא 2, כמו תקיפה רגילה, גניבה, והמתחמים שם לא מתחילים אוטומטית ברף מאוד גבוה. אז למה שדווקא בשב"ח זה יהיה ככה? נקודה טובה.
ומה לגבי הרכיבים הכלכליים, הקנס המינימלי והחילוט הזה? אז כאן, מה שמעניין זה שהחוק עצמו נותן לנו את המפתח הטעמים המיוחדים. אנחנו צריכים לטעון לפרשנות כמה שיותר רחבה וגמישה למונח הזה. מה יכול להיכנס תחת טעמים מיוחדים? הרבה דברים. קודם כל, המצב הכלכלי הקשה של הנאשם ושל המשפחה שלו. זה טעם קלאסי. אבל גם, למשל, פגמים שנפלו בהליך המעצר או בחקירה, אם היו בעיות שם. כמו שימוש בכוח? שימוש בכוח או טענות לאכיפה בררנית, אולי על רקע גזעני, תנאי מעצר קשים, נסיבות אישיות או רפואיות מיוחדות של הנאשם, היעדר עבר פלילי או ביטחוני כמובן. זה חשוב. מאוד. גם הגיל של הנאשם, אם הוא קטין או מבוגר במיוחד, קרבה לסייגים לאחריות פלילית כמו גנת הצורך, אפילו חלוף זמן יכול להיות טעם מיוחד. והזכרת קודם את המאסר במקום קנס, זה מאוד רלוונטי כאן, לא? נכון מאוד. חובה להזכיר את הפסיקה המנחה, את הלכת אזולאי, שמזהירה מפני הטלת מאסרים ארוכים במקום קנס, במיוחד כשהנאשם הוא חסר אמצעים והעבירה עצמה נובעת ממצוקה כלכלית. זה פשוט לא מיידי. ולגבי החילוט עצמו, מעבר לטעמים המיוחדים. אז בנוגע לחילוט, חשוב קודם כל, כבר בייעוץ הראשוני, להסביר לחשוד את הסיכון הזה. ובבית המשפט צריך לתקוף חזיתית את החזקה הזו שקבועה בחוק, לדרוש מהתביעה להוכיח קשר אמיתי בין הכסף לעבירה, לא להסתפק בחזקה אוטומטית. אוקיי, אז דיברנו על טיעונים לעונש. מה עוד אסור לנו לשכוח לבדוק בכל תיק כזה? הבסיס. תמיד לחזור לבסיס. חייבים לבדוק את חוקיות המעצר עצמו. האם בכלל היה יסוד סביר לעיכוב הראשוני, לתשאול? האם הופעל כוח? אם המעצר היה בשטחים, האם החיילים פעלו בסמכות? כל הפסיקה שקיימת בנושאים האלה היא עדיין רלוונטית ותקיפה. התיקון לחוק לא שינה את זה? הוא לא שינה את הדרישות לחוקיות המעצר. ואיך בתי המשפט מתמודדים עם התיקון הזה בפועל? בימים אלה יש כבר איזשהו קו אחיד? אז ממה שאנחנו רואים בינתיים, התמונה ממש לא אחידה. עוד מוקדם מדי לקבוע קו ברור. יש החלטות ראשונות, למשל מבית משפט השלום בנצרת, בעניין של נאשם בשם פארס, שם השופט קיבל את טענות ההגנה, לא החמיר במתחם, והשתמש בטעמים מיוחדים כדי להפחית מאוד את הקנס. זה מעודד. כן, מצד שני, אנחנו רואים גם החלטות אחרות מבתי משפט כמו כפר סבא או עכו, ששם הנטייה היא כן להחמיר יותר, גם במתחם וגם בקנס. אז זה עוד מתהווה. בדיוק. זה מדגיש כמה חשוב עכשיו, בתקופה הזו, להעלות את כל קשת הטיעונים בכל תיק ותיק, לא לוותר מראש. אז אם נסכם, מה השורה התחתונה לסניגור שנמצא עכשיו בשטח עם תיק שבח? השורה התחתונה היא שהמצב המשפטי כרגע הוא דינמי, והוא מחייב אותנו להיות יצירתיים ונחושים, להתעקש על אי-העלאת רף הענישה התחתון, להשתמש בזה שהמחוקק דחה את רעיון עונש המינימום, ממש לפרט ולהוכיח את הטעמים המיוחדים שרלוונטיים לכל נאשם ונאשם. גם לקנס, גם לחילוט וגם כשיקול כללי לכולה בעונש עצמו. בדיוק, זה משפיע על הכל. ותיעוד מסודר והעלאת הטיעונים בצורה מפורטת ומנומקת זה קריטי עכשיו בתקופה הזו של חוסר ודאות בפסיקה. וכמובן נזכיר שלכל שאלה או אם נתקלים בתיק מורכב, תמיד חשוב ומומלץ לפנות לרפרנט או לרפרנטית במחוז להתייעצות. נכון מאוד. תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך. ותודה לכם שהייתם איתנו בקו ההגנה. נשתמע.